אנחנו בחלק השני של השיעור של משפט דמועבר, כאשר המשפט הזה בעצם עוסק במספרים מרוכבים מחזקות גבוהות. תמיד אנחנו נעבור להצגה קוטבית, להצגה טריגונומטרית, נחשב את זה על פי המשפט הזה, שהוא אמנם נשמע משפט, אבל הוא לא כזה מסובך ולא מורכב. בזה אנחנו נראה איך מחשבים את זה. נאמר לנו, חשבו את החזקות הבאות ואת הכיתוב לעשות לפי הצורה הזו, את התשובה. בסדר? אז בואו, שלב ראשון אני אהפוך את זה לצורת כתיב טריגונומטרית, כדי שנוכל להשתמש במשפט הזה. אז בואו נראה מה יש לנו פה. הרכיב של ה-X זה פה, זה 1, ופה רכיב של ה-Y זה 1, 1i. וזה בעצם ה-R. מה ה-R שלנו? זה פיתגורס. אתם כבר יכולים לדעת לבד שזה זה בריבוע ועוד המקדם של i בריבוע. 1 בריבוע ועוד 1 בריבוע זה 2, שורש של 2. זה ה-R. וזה סיס הזווית הזו. איך נחשב את הזווית הזו? אני אקח מחשבון, נוודא שזה לא על רדיאנים. ומה יש לנו פה? טנגנס, 1 חלקי 1. שיף טנגנס של 1, 45, אז זה סיס 45. עכשיו נשתמש במשפט, בואו נעלה את זה בחזקת 19, זה כל המספר הזה בחזקת 19, מה אומר המשפט הזה בסך הכל? אומר הרדיוס שורש 2 עולה בחזקת 19, שורש 2 בחזקת 19. אני כותב את זה במספרים כמו שזה יוצא פה, 724.077, כפול סיס, לוקחים את הארגומנט, את הזווית, וכופלים כפול 19, 45 כפול 19, 45 כפול 19, 855. אבל מפה תמיד נוריד את המחזורים של ה-360 עד שאי אפשר להוריד יותר. אז זה נשאר 724.077, סיס, 855, אני מוריד 360 פעם אחת. הרגעתי ל-495, אני יכול להוריד עוד מחזור 360 והגעתי ל-135. זו התשובה של החזקה הזו. זו התשובה. בסדר? אבל מה רוצים שנציג את זה בצורה הזו? אז בואו נחזור חזרה למישור גאוס, בואו נראה איך אנחנו עושים את זה על מערכת צירים, כן? ה-R זה 724.077, תכף נדבר, הזווית זה 135, זה איפשהו פה. בסדר? זה המספר. אבל אם אני רוצה להחזיר את זה, זה לא כזה סיפור. זה 724.077. את הסיס אני מפרק, זה קוסינוס 135, ועוד סינוס או אי סינוס 135. פה נמחק את כל הדברים מסביב. אני רוצה, תמיד אני חוזר, שתראו איך זה נמצא על מערכת צירים. בבגרות שואלים אותנו הרבה על המערכת. סך הכל מה אנחנו עושים? 724.077 כפול קוסינוס 135. 724.077 קוסינוס 135. זה הרכיב הממשי, זה מינוס 512. זה יוצא נקודה 999, אז עשיתי כבר, הגעתי ל-15. ועוד I כפול, ועוד אולי פחות, אותו דבר כפול סינוס 135. סינוס 135 כפול 724.077. 512, אז בעוד i, 512i. אז זו התשובה לדבר הזה בהצגה טריגונומטרית, או בהצגה קוטבית, או בהצגה אלגברית, בצורה הזו. יאללה, בואו נתאמן גם על זה. הפעם אני קצת אקצר, פתחו מיומנות, אנחנו רואים חזקה גבוהה, אנחנו מיד אומרים הצגה קוטבית, הצגה טריגונומטרית. בסדר? אז אנחנו יודעים שה-R זה יהיה זה בריבוע ועוד זה בריבוע שורש. למה? בגלל זה. מינוס 1 זה הרכיב שעל ציר X, זה יהיה פה מינוס 1, ושורש 3 יהיה פה, זה הרכיב Y. זה ה-R, ועל פי פיתגורס זה בריבוע ועוד זה בריבוע. 3 ועוד 1, שורש של 4 זה 2. אז 2, סיס, הזווית. מי זו הזווית שאנחנו מחפשים? זו. אבל מה שאני אעשה, אני אעשה טריגונומטריה פשוטה. אני אמצא קודם את הזווית הזו על ידי טנגנס. זה 1 חלקי
סליחה, שורש 3 חלקי 1. שורש 3 חלקי 1, אני לוקח את זה בערכים המוחלטים. האורך של הניצב הזה שורש 3, האורך של הניצב הזה 1. ושיף, טנגנס, שורש 3. זה יוצא 60. אז זה 60, אז הזווית שאני מחפש, הארגומנט, זה 180 פחות 60, זה 120. עכשיו עשיתי את זה בהצגה טריגונומטרית, עכשיו אני אעלה בחזקת 8. זה מאוד קל, אתם רואים חזקה גבוהה, תהפכו את זה להצגה טריגונומטרית ותעשו את הכללים כמו שאמרו. אז הרדיוס עולה בחזקת 8, דרך אגב זה יהיה ככה גם בשורש, נגיע לזה בשורים הבאים, רק שאנחנו נוציא שורש, במקום לכפול את הזווית אנחנו נחלק. במקום להעלות את השורש בחזקת 8 נוציא שורש שמיני. אז זה יוצא 256, 2 בחזקת 8. ופה סיז 120 כפול 8, 960, בואו נוריד את המחזורים, 360, הגעתי ל-600, אני אוריד עוד 360, הגעתי ל-240, לא יכול להוריד, כותב את זה. זו התשובה של הדבר הזה, כמה זה שווה לזה. אתם רוצים בהצגה אלגברית של A ועוד IB, אז בואו נראה. זה 256 כפול קוסינוס 240, ועוד I סינוס 240. 256 קוסינוס 240, בואו נראה מה זה, מינוס 128. פה ועוד או פחות, תכף נראה, 256 כפול סינוס 240. יוצא מינוס 221, עוד פעם, 256 סינוס 240, כן. יוצא מינוס, אז I 221.7. זו הצגה האלגברית של התוצאה הזו. בואו נעשה עוד אחד בסדרה הזו ונעבור למשהו דומה, אחר קצת. אוקיי, זו הצגה, אנחנו צריכים בחזקה גבוהה, חזקת 7, אנחנו נעשה את זה הצגה טריגונומטרית. אנחנו כבר יודעים שה-R זה זה בריבוע ועוד זה בריבוע השורש, כלומר, שורש של 3 בריבוע זה 3 ועוד 1, המקדם של I, 1 בריבוע, מינוס 1, 1 בריבוע זה 1, שורש של 4 זה 2. זה ככה בשביל שתעשו בעל פה, אבל בואו נראה מה זה באמת. מינוס שורש 3 זה ברכיב של הממשי, של ה-X פה, מינוס שורש 3. מינוס 1I, המינוס 1 פה. והנה זה, זה המספר, פה. אז הגודל שלו, כמו שאנחנו יודעים, פיתגורס, עשינו זה 2. C is, הזווית המבוקשת היא זו. היא זו. בואו נראה, כן, זה תמיד ככה, מפה לפה. בואו נראה, אני אחשב לפי טנגנס מאוד פשוט, את זה, את הזווית הזו. יש לי ניצב פה, ניצב פה. אז לוקח את זה בערכים מוחלטים, כי האורך של הניצב הזה זה 1, והאורך של הניצב הזה שורש 3. אז טנגנס של הזווית הזו זה 1 חלקי שורש 3. כן? טנגנס אלפא זה 1 חלקי שורש 3, כלומר שיפט. שיפט טנגנס יוצא לי 30. אבל אנחנו לא צריכים את הזווית הזו, אנחנו צריכים את כל זה. אז 180 ועוד 30 זה 210. אז זו הצגה טריגונומטרית, ואת זה נעלה בחזקת 7. ושוב, כמה שזה משפט מפוצץ, ההבנה שלו היא פשוטה, לוקחים את 2, מעלים בריבוע, את הרדיוס מעלים בחזקת 7, סליחה. 128. סיס, את הזווית כופלים ב-7, 210 כפול 7. 1470, בואו נוריד מחזור, 360, כמובן שיש עוד, ועוד 360, הגעתי כבר ל-750. אני מוריד, 360. 390 הגעתי, מינוס 360, 30. סיס, 30. כופלים את הזווית, ואחר כך מורידים. מחזורים שוב ושוב. טוב, אבל ביקשו שנעשה את זה בהצגה אלגברית, אז נעשה, איך נהפוך את זה? זה 128. מפרקים את הסיס, זה קוסינוס 30, ועוד I סינוס 30. אז קוסינוס 30, 128 קוסינוס 30, זה 64 שורש 3, ככה המחשבון נראה לי, ועוד 128 סינוס 30, זה 64, אז ועוד I 64. זה הפתרון של זה בהצגה אלגברית. נעבור לחלק השני של השיעור. אנחנו בחלק השני של השיעור וככה זה הולך. נתון מספר מרוכב Z שהצגתו היא הקוטבית.
R סינוס תטא. R סיס תטא, סליחה. הבא באמצעות R ותטא את ההצגה הקוטבית של המספרים הבאים. בואו ניתן שלוש דוגמאות איך הופכים את זה. שימו לב, מה זה הסימן Z גג? זה המספר הצמוד. המספר הצמוד שאנחנו עושים את זה בהצגה אלגברית, המספר הצמוד זה X מינוס I Y. בסדר? פשוט להפוך פה את הסימן. במקרה של הצגה קוטבית, Z גג, המספר הצמוד זה R סיס מינוס תטא. מינוס תטא. אני רוצה להראות לכם עוד משהו שאנחנו נתייחס לזה. לדוגמה, 1 חלקי סיס מינוס תטא. בואו נראה מינוס תטא. אפשר להשאיר את זה ככה, אבל הרבה פעמים בספר הם מעלים את זה לפה, או למונה. איך? תסתכלו. 1 זה בעצם סיס 0. מה קורה שיש לנו סיס חלקי סיס? אנחנו מחסרים בין הזוויות. 0 מינוס מינוס תטא. 0 מינוס מינוס תטא זה פלוס תטא, זה סיס תטא. אז הרבה פעמים, או שנשאיר את זה ככה, 1 חלקי, או שנכתוב את זה בצורה הזו ונעלה את זה למונה או לצד. בסדר? זה יעזור לנו בלהסביר את השאלות האלה פה. אז הנה, כל מיני חוקים, אתם רואים, זה טקטיקות, זה כל מיני דברים שצריכים מספרים מרוכבים. בשיעור האחרון נעשה איזה שלוש דוגמאות של פתרון שאלות במספרים מרוכבים, אחר כך בגרויות, ואז תראו איך כל הכלים האלה משתלבים יחד. אז בואו נראה איך נציג את המספר הזה בהצגה קוטבית. Z גג זה בעצם המספר הצמוד, זה R סיס מינוס תטא. נשים את זה בסוגריים, וזה בחזקת 3. מה אומר משפט דה מואבר? אומר, R עולה בחזקה, 4 שלישית, ואת הזווית, הארגומנט, נכפול. מינוס 3 תטא. זהו, זה כל הסיפור. הלאה, בואו נראה פה. זה 1 חלקי R, סיס, תטא, זה ה-Z בחזקת 6. אז הכלל, R עולה בשישית, והזווית, כופלים אותה ב-6. 6 תטא. כמו שאמרתי לכם קודם, אם בא לי לכתוב את זה פה, לשים את זה במונה, אז זה יהיה 1 חלקי R בשישית, כפול סיס מינוס 6 תטא. למה? כמו שאמרנו, זה 1 חלקי R בשישית, וזה 1 חלקי סיס 6 תטא. 1 הזה זה בעצם סיס 1, סיס 0, סליחה. ואם נחסר, אז יהיה סיס 0 מינוס 6 תטא. 0 מינוס 6 תטא, שזה סיס מינוס 6 תטא. אני עושה את זה וגם את זה, כי אני רואה בספרים, חלק מציגים את זה פתרון ככה וחלק ככה. אוקיי, זה לא 60, כן? זה 6 תטא. בואו נעשה איזה דוגמה דומה לזה, זה משלב את הכל. 1 חלקי R, אני רושם את זה דגג, זה R סיס מינוס תטא, זה המספר הצמוד. עכשיו זה יהיה בחזקת 5. אז R עולה בחזקה, R בחמישית, וזה סיס מינוס 5 תטא. 5 כפול זה, כפול הזווית. בואו נעשה את אותו דבר שמה, אז בעצם 1 חלקי R בחמישית. אם אני מעלה את זה למעלה, אז זה יהיה סיס 5 תטא, נהפוך לזה את הסימן. כי מה עומד מאחורי זה שאני הופך סימן? זה סוף הסיפור הזה. במקום 1, אני רושם סיס 0, וזה סיס מינוס 5 תטא, זה סיס זווית הזו פחות הזווית הזו. 0 מינוס מינוס 5 תטא זה פלוס 5 תטא. ואז אפשר לכתוב את זה בצורה הזו. שימו לב שמספרים מרוכבים, זה אנחנו הרבה פעמים משתמשים בטקטיקות, כל מיני דברים כאלה, טכניים, כלים טכניים, כלים טכניים, שבסוף נאבד אותם. בסדר? אז זה היה משפט דה מואבר. חלק ב', אנחנו נעשה חלק ג', כמה דוגמאות, נעבור לטיפול בשורשים, ובעיקרון החומר התיאורטי על מספרים מרוכבים, תם ונשלם, ונעשה את השיעור האחרון שלוש דוגמאות, ואז משם השאלות של בגרות. טוב, ניפגש בסרטונים הבאים, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון הזה ותרשמו לערוץ. תודה, ביי ולהתראות.